חוויה אינטראקטיבית מהפכנית. חפשו אותנו בפייסבוק. איזה גברת, מה את רוצה? אני פה. אני אשמור לפייך. קורא אחויות! אמריקה, we are come! איזה פינוקיאדה. יואו. תגיד, אתה קפקזי? איך ידעתי שאתה קפקזי? יא אלוהים, את כל הצבא שלי עשיתי עם קפקזים. איפה היית בצבא? אל תגיד לי, אני אגיד לך. סניף. אתה היית צניף, נכון? אני רואה מזה, זה התחום שלי, זה ה... יא אלוהים, יש פה דיילת באזור? יש פה אוכל משהו? החקירה, חוויה אינטראקטיבית מהפכנית. חפשו אותנו בפייסבוק.